שלום, בורש זה מרק רוסי, אוקראיני, פולני, וכמו כל מתכון שמורכב יותר משלושה דברים, כל אחד מבשל אותו אחרת. אבל גם אם המתכון הזה נראה קצת מסובך, בסופו של דבר הכל מאוד פשוט ומאוד טעים לאלה שאוהבים סוג אוכל כזה. אני עושה כאן מרק בסיר הכי גדול שיש, למשפחה גדולה, יוצא בערך 8 ליטר. אם אתם תרצו לבשל פחות, נגיד 2 ליטר, אז צריך להקטין כמות המרכיבים פי 4. זה כל מה שאנחנו צריכים. 1.5 קילו בשר עם עצמות, בצל, כרוב, גזר, פלפל אדום מתוק, עגבניות, תפוח אדמה, סלק אדום, שמיר ורסק עגבניות איכותי. מתחילים מבשר. אם זה בשר שרירים, המרק מבשלים לפחות 1.5 שעות. במקרה שלנו זה בשר כבש והכל הולך יותר מהר. בשר שחתוך ושטוף שמים בתוך הסיר. ממלאים את הסיר במים ל2/3 ושמים על האש גדולה. מנקים וחותכים בצל, גזר ופלפל אדום. חותכים עגבניות. בגלל שאני אוהב שומן כבש, אני לא זורק אותו, אבל הפוך, מטגן עליו את הירקות. מתחילים לטגן על מחבת את הבצל. אחרי שבצל נהיה שקוף, מוסיפים אליו את הגזר ואת הפלפל. בינתיים מנקים תפוח אדמה וסלק אדום. סלק אפשר לחתוך עם סכין, כמו כל דבר אחר, אבל אני אוהב לגרד אותו בצורה כזאת. מוסיפים סלק עגבניות ורסק עגבניות לירקות המטוגנים, ומבשלים הכל ביחד עוד 15 שעה, 10 דקות, על אש נמוכה. כל מה שאנחנו מטגנים צריך לערבב מדי פעם, ששום דבר לא יישרף. בינתיים חותכים כרוב. חותכים תפוח אדמה ושמיר. כשהטיגון שלנו מוכן, חצי מהירקות מטוגנים, אני שם בתוך הסיר עם הבשר, שהתבשלו ביחד, ככה המרק יצא יותר טעים. כשהבשר כמעט מוכן ונהיה רך, מכניסים בתוך הסיר תפוח אדמה. אחרי כמה דקות, כשהמים התרתחו שוב, שמים כרוב. עכשיו מלח. מלח ב-90% קובע את הטעם של מרק. לכן אני תמיד שוקל אותו מדויק כדי להימנע מהפתעות. בשלב הזה בתוך מרק אפשר לשים גם פלפל שחור רגיל ועלי דפנה. בקיצור, כל מה שאתם אוהבים להוסיף למרק. עוד 10 דקות אחרי כרוב, כשהמרק כמעט מוכן, מכניסים את החצי השני של טיגון ושמיר. עוד דקה על האש ובורש שלנו מוכן. למה אני שם חצי של הטיגון בסוף? בורש רוסי צריך להיות אדום. יש כמה שיטות לעשות את זה. זו השיטה שלי. אם כל הטיגון לשים בהתחלה, הסלק יתבשל יותר מדי ויאבד את הצבע. בגלל זה חצי מהטיגון אני שם בדקה האחרונה. המרק אפשר לאכול ככה, ועד עכשיו הכל היה כשר, אבל ברוסיה אוהבים לחתוך שן אחד של שום טרי ישר אל תוך צלחת, ולהוסיף הרבה שמנת מלמעלה.
בתיאבון תטמאו ותהנו.